שלום עליכם, קודם כל נחזק את ידיו של הרב סגי זרחי שמארגן פה את כל העניינים שהבן שלו נמצא בבית חולים. נדבר לו רפואה שלמה ברמה איבריו של סגי דה ונרף, נרף לו תוך שג כל חולי עמך ישראל שיהיה בשורות טובות, ישועות ונחמות. אנחנו נדבר היום על נושא המודעות. למעשה, כאשר אנחנו מדברים על אדם אז האדם בתוכו מורכב מהגוף הפיזי, הגוף האנרגטי, הגוף הרגשי והגוף הרוחני. הגוף הפיזי למעשה זה, מה שאנחנו מכירים בצורה הברורה ביותר, זה הגוף המוחשי הביולוגי שלנו, זה מבנה שבו מתרחשים כל התהליכים הפיזיים, הוא כולל את כל האיברים, את הרקמות, המערכות הביולוגיות. הטיפול בגוף הפיזי כולל תזונה נכונה, פעילות גופנית, מנוחה מספקת וכיוצא בזה. יש את הגוף האנרגטי, שהגוף האנרגטי גם מכונה שדה האנרגיה, זה האספקט האנרגטי של הקיום שלנו, הוא כולל את מרכזי האנרגיה, המרידיאנים. הגוף האנרגי הוא בעצם המקור לאנרגיית החיים שלנו, שמזינה את הגוף הפיזי והנפשי. ויש תרגולים כמו יוגה, דיקור סיני, שמיועדים לאזן ולחזק את הגוף האנרגטי. הגוף הרגשי הוא כולל בתוכו את כל ההרגשות, התחושות שלנו. זה הדרך שבו אנחנו חווים ומבטאים רגשות כמו שמחה, עצב, כעס, אהבה. כל הקפדקש זה הרגשות השליליים, קנאה, פחד, דאגה, כעס, עצב, שנאה. והגוף הרגשי משפיע מאוד על הבריאות הכללית שלנו. למעשה, ברפואת הסדרון שאנחנו מתעסקים איתה, אנחנו מוצאים מתחת לכל מחלה שורש רגשי. התחושות הלא מעובדות יכולות להצטבר ולהפריע, ובסופו של דבר להשפיע על הגוף הפיזי והאנרגטי וליצור נזקים, שזה מחלות. יש תרפיות רגשיות, תרגול של מודעות, כל אלה יכולים לסייע בטיפול בגוף הרגשי. הגוף המנטלי, הוא קורא בתוכו מחשבות, אמונות, רעיונות שלנו, קשור תהליכי חשיבה, אנליזה, קוגניציה. המחשבות שלנו משפיעות על הרגשות ועל האנרגיות שלנו. אחרי חשוב לטפח מחשבות חיוביות. ואמונות מעצימות, אנחנו מדברים על הדברים האלה הרבה מאוד, כי מה שאדם חושב בראש זה מה שהוא. זאת אומרת, במילים אחרות, אם היה יוצא לך פלט מהראש כל 24 שעות שאומר, מה חשבת באותו יום? אתה היית גאה במחשבות שלך? או שהיית מתבייש במחשבות שלך? תבדקו את זה, זה חשוב מאוד, מכיוון שאם האדם מתבייש במחשבות שלו, כדאי לו לא להתחיל לעשות עבודה שבה הוא משנה את המחשבות, מאמונות מקבילות לאמונות מקדמות. כנים כמו כתיבה, תפילה, טכניקות להעצמה אישית, יכולים לעזור ולשמור על הגוף המנטלי במצב בריא. הגוף הרוחני זה החלק הזה שבתוכנו, שמתחבר לממד העליון, למקור, לקדוש ברוך הוא, וגם לתודעה הגבוהה שלנו. ובעצם, דרך המקום הזה אנחנו מגיעים... לתחושה של משמעות, תכלית, ייעוד בחיים שלנו, והגוף הרוחני מתבטא בעזרת תרגולים מוחניים, תפילות, התבוננות פנימית, עבודות כמו של אדמור מפיאסנסה ועבודות כמו של רבי אברהם אבולעפיה, כל הדברים האלה, וכמובן תפילה וכוונות, אלה הם בעצם עובדים על הגוף הרוחני שלנו. וטיפוח הגוף הרוחני יכול להביא לתחושת שלום פנימית לחיבור עמוק יותר עם עצמנו ועם העולם סביבנו. אם כן, בעצם אנחנו פה סקרנו חמישה, חמישה גופים, ובעצם העבודה העיקרית זה השילוב בין הגופים. כאילו, העבודה ההוליסטית מדגישה את החשיבות של שילוב וטיפוח של כל הגופים האלו כאחד. <coughs> הבריאות וההרמוניה האישית תלויים. למעשה באיזון בין כל הרבדים של הקיום שלנו, וכאשר אנחנו מתייחסים לכל אספקט של עצמנו, באופן מיוחד, אנחנו יוצרים תשתית לריפוי עמוק ולצמיחה אישית. אז בסופו של דבר, המסקנה פה בדברים האלה, שצריכים לשלב את כל הגופים האלה, לא להזניח אף אחד. המוח שלנו הוא מחשב, כל הזמן יש בו פעילות חשמלית. חוקרים, מדדו את הפעילות החשמלית של המוח, יש מכשיר שנקרא EEG, שבו אפשר בעצם לגלות את, ה... את הרמה של הפעילות החשמלית, וגילו שיש קשר בין מספר מחזורי הגלים החשמליים שנרשמים במכשיר בשנייה, זה נקרא הרץ, לבין מצבי התודעה שלנו. זאת אומרת שאנחנו משנים מצב תודעה, משהו בגלי המוח שלנו משתנה. אנחנו הולכים לישון, משהו בגלי המוח שלנו משתנה, שאנחנו ערניים, המצב משתנה. ויש לנו בעצם חמישה תדרים שנמדדים בארץ, שזה בטא, אלפא, תטא, דלתא וגמא. הדלתא זה התדר הנמוך ביותר, זה מ-0.5 עד 4 ארץ זה מאופיין במינימום של פעילות מוחית, וזה קורה שאתה אדם ישן בשינה, בשינה עמוקה. אם זה מ-4 עד 7.5 זה תדר המוח בעת שינה קלה, שנת חלום, ובעת תפילה עמוקה. זה מצב שאנחנו קוראים לו סמי-אמבוליזם, זה מצב שניתן לעשות רגרסיות, סוגסטיות, חווים פה מצב של מה שנקרא רם, רם זה Rapid Eye Movement, פעילות מהירה של העיניים. Uh, זה מצב טוב לעבוד בקליניקה שבו מכניסים את האדם לטרנס ויכולים לחזור איתו אחורה לאירועים שונים שקרו לו בחיים. Alpha זה משבע וחצי עד ארבע עשרה הרץ. זה טרס שמאפיין מצב רגיעה, זה מצב של טרנס קל, מצב של תפילה, uh, uh, תפילה לא, לא עמוקה, תפילה רגילה, מיינדפולס. הרבה פסיכולוגים עובדים במצב הזה כדי להביא את האדם לתובנות. בטא, זה 14 עד 40 מרס, זה תדר עבודה נורמלי, זה בו מצוי המוח במצב ההתנהלות היומיומית. לתדר הזה יש קשר ישיר לפעילות מוחית שקשורה ללמידה, ליכולת קוגנטיבית, להתמקד בדברים שאתה צריך ללמוד. בטא מייצג עוררות, קשב. בחצי העליון שלו מתחיל מה שנקרא חרדה. זאת אומרת שגלי מוח הם מהירים מדי, המחשבות מהירות מדי, וזה כבר מצב של חרדה, זה חוסר רוגע. לתדר גמא משתייכים גלי מוח שמעל 40 הרס. במצב זה רמת הריכוז גבוהה, ביצועים מקסימליים, ובתדלים הנמוכים חלה ירידה בהפרשת המוליך האצבי שנקרא סרוטונין. כתוצאה מכך יש תחושה של דיכאון וחוסר מצב רוח, זאת אומרת שיורד המצב של בית העד קרוב ל-14, אז אנחנו רואים שאנשים נכנסים לאיזשהו סוג של, של דיכאון, מצב של חוסר חשק, ואילו בתדרים הגבוהים יש עלייה ברמת הסרוטונין, בנוסף מופרש המוליך העצבי דופמין, שזה גורם להתרוממות רוח, למצב של אופוריה. הרגשה של שמחה וכיוצא בזה. זאת אומרת, במילים אחרות, אנשים לוקחים כל מיני כדורים כדי לשנות את המצבי רוח שלהם, יכולים לשנות את המצבי רוח על ידי כניסה לדרגות המודעות האלה, כפי שהסברתי, ועל ידי זה לגרום למוח להפריש, להפריש חומרים. אגב, באחד השיעורים הקודמים גם דיברנו על מה שנקרא דיבור לאיברים, הרבה גם כן בתורת רבי נחמן מברסלב זה מופיע הדבר הזה. ובהחלט אפשר לדבר אל חלקים במוח, לגרום להם להפריש הורמונים מסוימים, ואז בעצם אפשר לשאול את כל מצב הרוח על ידי דיבור אל המוח. אני רוצה עכשיו להיכנס פה עכשיו לתוך מהלך שבו אנחנו נפרק קצת את התודעה של האדם לארבעה חלקים, ונסביר כל אחד לאחד מהחלקים על פי זה, ואני גם כן בניתי איזושהי אה, תיאוריה. שבו בעצם אני גם מחלק את המודעות של האדם על פי הפרצופים הקבליים, התיק יומין, הריך יומין, הבא ואימה וזעיר אנפין. אז זעיר אנפין הכוונה גם כן זעיר ביחד איתו, איתו את הנוקבה. אז עמודה זה בעצם בזעיר אנפין, זה פעולה, פעולות בעולם הזה. יש פה עניין של התמקדות במה שנקרא עשן והר סיני. עשן כולו, עולם, שנה, נפש, זאת אומרת שאתה נמצא במקום כלשהו, בזמן כלשהו, עם נפשות שפועלות באותו, באותו, באותה מציאות, ואתה קולט במציאות הזו רשמים. הרשמים האלה זה רשמים שאתה צריך להיות ממוקד בהם, אחרת הם יעברו לתת מודע, הם לא יהיו במודע. אבל מה שאתה ממוקד בו, כן? נקודת הבחירה שלך, במה להתמקד, שם נמצא המודע. תת מודע לעומת זו, הוא באבא ואימא, וזה בעצם אוקיינוס המידע, שמתחיל מהרשמים שנתפסים מהזיגוטה ועד ההובל. זיגוטה, הכוונה, מהרגע שאדם נוצר, כבר מתחיל להיות אה, כמו טייפ כזה שמקליט את כל מה שקורה לאדם. אה, מעל התת מודע, יש את הלא מודע, שזה בפרצוף ארי חנפין, זה עושה אינפורמציה שמגיעה מהגלגולים הקודמים של האדם, מעץ הדורות שלו וכל המערכת האוטונומית. זאת אומרת, אלו הם אה, דברים ש... אנחנו לא... אין לנו גישה אליהם ישירה, כיוון שהם באו דרך, דרך אה, אה, מה שנקרא אפיגנטיקה, שזה אה, רשמים שקרו... לאנשים בשבט שלנו, או רשמים שקראו לנו כנשמה בגלגול קודם, שאלו הם רשמים שהם נצרכים לשיפור השרידות של האדם בעולם הזה. הרשמים האלה עוברים ונמצאים בתוך הלא מודע שלנו. אתם עכשיו רואים את השיעור הזה, אבל אתם יודעים שהלב שלכם פועל. והגולות שלכם פועלות, והלבב שלכם מפריש אינסולין, וקורא לכם בגוף מיליוני פעולות ביוכימיות כרגע, ברגע זה ממש. אתם לא מרגישים, אין לכם שום מודעות. מתי אתם מרגישים את האיבר? כשהוא חולה, כשהוא כואב. אבל אם האיבר הזה עובד בצורה רגילה, המערכת האוטונומית מפעילה אותו בלי שאתם לרגע חושבים על זה במודע שלכם. אם הייתם צריכים לחשוב במודע שלכם על כל פעולות האלה, לא היה לכם זמן בכלל להתבונן עליו בחוץ, האדם היה כל כולו מרוכז בענייניו. גם ככה יש הרבה אנשים שמוכזים בעניינים שלהם ולא רואים אף אחד אחר. תארו לכם מה קורה אם היינו גם כן מודעים למה שקורה במערכת האוטונומית שלנו. מעל הדבר הזה יש את העל מודע, שזה פרצוף עתיק יומין. זה בעצם אינפורמציה שמגיעה מה, מה, מהאלוהי, מחלק אלוה ממעל, ניצוץ בורא שבנברא. זה מערכת שקשורה לתיקון התכלית של האדם. שם יש את ה, מה שנקרא הידיעה הברורה, ידיעת האלוה, בדיוק מה האדם בא לעולם הזה, לאיזה, לאיזה תיקון הוא בא לכאן, לאיזה תכלית, מה המשמעות שהוא צריך לאסוף בעולם הזה, איזה נרצות קדושה הוא צריך לברר. כל הדברים האלה, זה בעצם קשור לעניין של האלמודה. נתחיל לאט לאט, לאט לפרש את הדברים. כי האדם הוא עולם קטן, ולכן כיוון שהאדם הוא עולם קטן, המודע מנהיג את עיקר היום של האדם. כאשר התת מודע פועל, הוא פועל באופן יותר אוטומטי, ולכן המודע בתורת הקבלה הוא בעצם פרצוף זעיר אנפין, זה פין, של הפרצוף של העולם הזה. הרמח"ל זיה מסביר שכל תורת הקבלה, בעצם זה ביטוי להנהגה השם יתברך בעולם, הוא מסביר שפרצוף זה, זה הנהגת העולם הזה, מכאן שהמודע של האדם בעצם הוא פרצוף זער אנפין. אז המודע הוא המצב שבו האדם ערני למתרחש. זה אחד ממצבי הנפש האנושית שכולל בתוכו את כל המידע הזמין שבעקרה, שזה עובר דרך חמשת החושים באותו רגע. הספציפי, מה אדם רואה, מה אדם שומע, מה אדם מריח, מה אדם טועם, מה אדם מרגיש, כל זה הם חמשת החושים של האדם, אבל כשאדם נמצא בהם, במה שנקרא, במיקוד, יכול להיות שעכשיו יעבור כבי, ב ב ברחוב רכב, נשמע אותו, ואני לא אשים לב אליו, אז, זה, אז בעצם ה... השמיעה הזו תקרס לתוך התת-מודע. מה שאני שומע פה, את הרעש של המזגן, ואני יודע מה עוד רעשים, שאני, הכיסא שאני שם עליו את היד, או רעשים אחרים, זה, זה אני מודע אליהם. אבל מה שאתה לא מודע אליו, הוא בעצם ייכנס לתוך מה שנקרא התת-מודע. אז המצב של הנפש האנושית, שכולל את כל המידע שזמין דווקא בהכרה, ואז הוא מאפשר לאדם... להפעיל מיומנויות חשיבה גבוהות, זה נקרא שימוש במטה-קוגניציה, מה הכוונה? זה מושג בפסיכולוגיה שמשמעותו שחשיבה ברמה גבוהה וכוללת פיקוח פעיל על כל מיני מיומנויות של חשיבה, תכנון, ניווט, הבנה, הערכת התקדמות וכדומה, כל זה חייב להיות הערכה במודע. חייל הולך עכשיו בלילה בניווט, הוא כל-כולו ממוכז ומרוכז בתוואי הדרך, כן? יכול להיות שיעבור שי... איזה ציפור ו... והעין שלו לא תקלוט את זה, אבל הוא לא יחשוב על זה, זה לא יהיה במודע, זה יהיה בתת-מודע. ואז יש גם כן, חוץ מה... באותו מהלך של המודע, יש מושג שנקרא מודעות עצמית, שבו בעצם האדם הוא תשומת הוא... הלב שלו על מה שקורה בתוכו. מה שקורה, מה הרגשות שלו, מה המחשבות שלו, מה הצרכים שלו, מה התשוקות שלו. עכשיו, אתה יכול לאהוב, ואתה יכול להיות לא מודע שאתה אוהב. אבל כשנכנסתי רגע לנסות לבחון מה הם רגשותך, אז אמרו, וואלה, אני אוהב. אז בעצם זה נהיה המודעות עצמית. אז המודעות העצמית מלווה את האדם ברוב הפעולות שקשורות לחיי היום-יום שלו. קשיבות, או מה שנקרא מודעות קשובה, זה נקרא מיינדפולנס, מביאה את האדם להתרכז, מה שנקרא, בכאן ובעכשיו, ולהרגיש בעצם את הפעולה או את החוויה של ההווה. אז התת-מודע עכשיו, הוא מכיל בתוכו את כל מאגרי המידע של האדם. אז אמרנו שהתת-מודע זה פרצופי, פרצופי אבא ואמא, הפרצופי הבא ואימה זה בעצם הפרצופים שמתחברים מתחת לדיקנה של עריך, כל הקטע שלהם זה להעביר מבחינת עריך לבחינת זר, זאת אומרת, במילים אחרות, מהלא מודע למודע, זאת אומרת, כל האינפורמציה שמגיעה מהגלגולים הקודמים, מעץ הדורות, מהמערכת האוטונומית, להעביר את זה לתת מודע ומשם, משם שהמודע, אם צריך, ירגיש את הדברים האלה. ובתהליך התיקון של הבריאה, עיקר העבודה בקבלה הוא דווקא לפרצוף, זה רנפין. לכן, גם, גם בעבודה שלנו, העיקר זה המודע. אם אתה לא העברת לא למודע... אינפורמציה מסוימת, אז זה כנראה לא נזקק למערכת היומיומית. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו, מה שנקרא, מדחיקים. עברנו דברים לא נעימים בחיים שלנו, לא רוצים לחשוב עליהם, מעבירים את זה לתת מודע. זה קיים בתת מודע, אבל זה לא צף על פני, על פני השטח. אז אה, כמו שאמרנו, יש לנו בעצם מצב שהתת-מודע, שהוא מכיל בתוכו את מאגרי המידע של האדם, ברגע שהוא נוצר בזיווג בין אביו ואימו מתחיל התת-מודע להתפתח. לפעמים בתהליכי רגישיה אנחנו רואים אדם חוזר עד רגע יצירתו. כמעט כל יום אני חווה אנשים חוזרים אל, אל ההיריון שלהם, זוכרים פרטים במה שקרה בזמן, בזמן ההיריון. נראה שהרגע המכונן הזה, הריון, שהוא חלק מפרויקט המטרה של האדם, הוא מוטבע באדם. זאת אומרת, במילים אחרות, מה זה פרויקט מטרה? פרויקט מטרה זה חמישה זמנים שמשפיעים על כל גורלו של האדם. רגע, שנה לפני היצירה. רגע היצירה. תשעה חודשי הריון, רגע הלידה והטבעה. שנה ראשונה וגמילה מחלה. אפשר לדבר על זה עכשיו שעות על גבי שעות ולראות איך כל מה שקורה בחמישה זמנים האלה הוא ממש משפיע 80 שנה קדימה. כמה זה חשוב שנשים בזמן ההיריון שלהן יהיו שמורות ולא יעברו חוויות קשות, לא אלימות, לא אלימות מילולית, לא... יש דברים שהם בלתי נשלטים, פטירה של קרובי משפחה, תאונות, נפילות כלכליות, מעברי דירה. כל הדברים האלה צריכים לדעת, שאישה היא בהיריון ועוברת את הדברים האלה, יהיה לזה השלכות. כן, אנחנו פיתחנו שיטות למנוע את התוצאות הלא טובות, אבל עם כל זאת, אנחנו לפעמים מגלים לאנשים 40 שנה אחרי, אחרי אירוע. שאנחנו רואים עדיין השפעות, השפעות על הדברים האלה. היה לי, היה לי מקרה של אישה שהיה לה הריון מאוד מאוד קשה. בסופו של דבר היא ילדה בלידה קיסרית. האישה הזו ילדה את, את אותו ילד, את אותו בן, אחרי הפריות מלאכותיות שלא צלחו, והיה לה צער מאוד מאוד גדול מכל ה... כל הפעמים האלה שזה לא צלח, וזה צלח, וזה... כולם ציפו לילד הזה, בסופו של דבר ההירעון הסתבך, והלידה הייתה לידה קיסרית, ובסוף הלידה לקחו את, ה... לקחו את, הילדה, את הילד ל... לחדר ילדים, אחרי 24 שעות הביאו את הילד סוף סוף לא... לאימא, ואז... נהיה החיבור והקשר ביניהם, אבל צריך לדעת, ילד שאני אקח לבית ילדים לפני שהוא יצר הטבעה, נוצרת לו פה תחושה איומה של נטישה, של אני, אני לא אהוב, אני לא רצוי, ואת הדבר הזה צריך לתקן. יכול להיות שהוא יגדר ככה, וכל הזמן אני ארגיש אני לא אהוב, אני לא רצוי, ובכלל כל זה בגלל איזה יום אחד. בלידה שלו, היום הראשון, שבעצם לא יתקבל בצורה יפה לעולם. אז אנחנו עובדים על דברים האלה וצריכים אה, גם כן ללמד נשים שהולכות ללדת כמה זה חשוב לקבל את הילד לעולם בצורה אוהבת, לדבר אליו, לתת לו לנהוג מצד שמאל כדי שישמע את אלמות הלב, וככה אה, לחבר את הקשר. באותו רגע שהילד מובא אל האימא נוצרת הטבעה. הטבעה זה כאילו הצלם של הילד נכנס בתוך האימא והצלם של האימא נכנס בתוך הילד. יש פה איזה קשר שקשה מאוד לנתק אותו אחר כך, קשר חם, אוהב, מוכנות למסירות נפש בין, בין האימא לבין, לבין הילד. אחר כך, בשלב יותר מאוחר, זה נעשה גם כן עם האבא. אבל הקשר הזה עם האימא הוא מאוד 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 חשוב, כי אם אין את הקשר הזה, הילד מרגיש שהוא בא לעולם אכזר, שבו... אין, אין אליו, אף אחד לא ציפה לו, אף אחד לא חיכה לו. למרות שאחר כך זה מסתדר, יום יומיים אחרי זה, עדיין הטראומה הזו עומדת וקיימת. אנחנו ממש רואים את זה כמעט יום יום בדברים כאלה שקורים, וממש צריך להיזהר בדבר הזה. לכן אנחנו תמיד גם כן מעודדים את העניין של ביות מלא, שהילד מיד אחרי הלידה יישאר. עם האימא, וקרוב אל האימא, ולא ילך לבית תינוקו. תארו לכם עכשיו, תינוק מגיע לעולם והוא, מיד לוקחים אותו לחדר תינוקות. קודם כל הוא לא יודע לאן הוא הגיע. עד עכשיו הוא היה באחדות מאוד גדולה, הוא היה באשכול הנשמות, אחר כך הוא ירד דרך 108 עולמות לרחם של אימא שלו. ברחם של אימא שלו תשעה חודשים הוא מגיש באחדות נפלאה איתה, ואז אחרי זה הוא יוצא לאוויר העולם, מלאך מחכה לו בחוץ, סותר לו, הסתירה הזו מכניסה באותו רגע תנשמה שהייתה כנר דלוק מעל ראשו לתוך הגוף, ובאותו רגע חרב עליו עולמו. הוא, איפה, לאן הוא הגיע? הוא לא יודע לאן הוא הגיע. הוא, הוא, הוא בוכה, הוא, יש לו, הצעקה הראשונה שהתינוק צועק, הצעקה הפרימיאל שאוטינג, היא, היא, היא מראה בדידות. איומה, הרגע הראשון שהוא חש בדידות כל כך גדולה, באותו יצטרכים לקחת אותו, לחבק אותו, לדבר איתו, לתת לו הרגשה שחיכו לו, שידאגו לו, שהכל יהיה, יהיה בסדר. אבל נאמר שעכשיו הייתה לידה קיסרית, אבא לא נמצא, או אבא ליד האימא, והאימא מצב קצת קשה, דואגים לה, ותהיה לוחים. לחדר תינוקות. הוא מגיע לחדר תינוקות, יש שם 300 תינוקות צורחים, הוא חושב שהוא הגיע לגיהנום, לא יודע איפה הוא הגיע, הוא, לא, הוא לא יודע מה קורה, אף אחד לא מתייחס אליו. הוא חופ... לפעמים יכול להיות שם 24 שעות עד שיביאו אותו אל האימא, בזמן הזה יש טראומה. קחו בחשבון, יש טראומה, שאת הטראומה הזו צריך לטפל בה, כן? בכל אופן, נחזור, נחזור לעניין שלנו, כל זה אמרנו שבאותם זמנים. משנה לפני, ה, לפני היצירה, ששם בעצם נוצרת האווירה שלתוכה האדם יבוא לעולם. אם בשנה הזו למשל הייתה מלחמה, ואבא ואמא לחוצים, ויש פחד קיומי או דבר כזה, אז זאת אומרת שהילד הזה נוצר בטראומה. יש עכשיו הרבה מאוד ילדים כאלה, אימהות בהיריון, שהאבא נמצא במילואים, 100 יום, 150 יום. יש לזה השפעות? חושבים שנפלה פצצה ליד אימא בהיריון? הפחד שהיא חווה הוא פחד שעובר ישירות את התינוק. התינוק מבועת. אני טיפלתי בילדים כאלה כבר, שכבר היו בגילאים של שמונה, עשר, חמש עשרה, אחרי כל מיני אה, אה, מבצעים ומלחמות שהיו לנו פה בארץ. ו... כשמגלים את הדבר, יש השפעה. אם האימא בגיל... נמצאת בחודש שלישי בהיריון, אז כל חודש בהיריון הוא ישפיע על שנה, שנה בחיים. זאת אומרת, קרה משהו בחודש שלישי, יקרה משהו בגיל שלוש. קרה משהו בחודש שמיני, יקרה משהו בגיל שמונה. עכשיו תראו לכם, אה, מלחמה הייתה, נפלה פצצה או קרה איזה טראומה לאימא. ויברון בגיל שמונה חודשים בגיל שמונה יקרה משהו, ועכשיו לא זוכרים בכלל את, ה, את ההקשרים שמטפל מוסמך בודק את העלים האלה הוא רואה בסופו של דבר בגיל שמונה קרה ככה וככה, מה קרה בגיל שמונה חודשים? בהתחלה התגובה היא כלום, אבל אז בודקים ורואים אה, הייתה מלחמה, עברתי שם קטעים מאוד אה, אה, לא פשוטים באותו רגע שנוצר התינוק, מתחיל כבר אה, בצלם שלו, מתחיל כבר, אה, שזה כמו קופסה שחורה, להקליט את כל מה שקורה איתו במחשבה, דיבור ובמעשה. אז אה, הרבה שואלים אותי איך זה יכול להיות שבזיגות יש כבר זיכרון. הרי אין מוח שיוטבע בו, אז כמו שאמרנו, ייתכנו שני אפשרויות. או שזה מוטבע בצלם, או שגרעין התא הראשון מהווה כמאגר מידע שנוצר המוח, ויש אפשרות עוד נוספת שהאימא מעבירה את המידע הזה למוחו בעת שמתפתחת השיליה. זאת אומרת, שלושה חודשים ראשונים המידע הוא אצל האימא, ואז בגיל שלושה חודשים תעביר את זה אליו, ואז הוא יוכל גם כן לזכור דברים שקרו במצב שהוא, אין לו מוח אפילו. אז אם כן, מה שקורה באותו רגע מתחיל להגר, ויזואלית, אודיטורית, ריחות, טעמים, תחושות. התת מודע מכיל בתוכו את כל המערכת של האמונות של האדם, ובהגע את המערכת של האמונות מקבילות. הרגשות המוקצנים, שאותם אנחנו משנים, מנסים לשנות כאשר הדבר הזה, הוא פוגע באדם. כמו כן, יש הרבה מאוד הרגלים שנובעים מדפוסי פעולה. וכל הזיכרונות והחוויות והדמיונות שאדם עבר בחיים שלו. חשוב לציין שהמערכת במוח שאחראית על הדמיונות, היא עובדת על אותם מעגלים שאחראים על הזיכרונות. זאת אומרת, זיכרונות שלנו ודמיונות שלנו, אז אותם מעגלים במוח. לכן אנחנו יכולים לפעמים להתגבר על טראומות שמדמיינים את האירוע בצורה שונה. שהכל נהיה אז בדרך כלל אנחנו משנים את הלך הרוח כי כשקרה מקרה והמקרה הזה הוא יצר כל מיני מהלכים והוא יצר גם כן איזושהי מערכת לוגית מסוימת אז אם לא תשנה את הלך רוח כשאתה חושב על הדבר הזה לא תוכל לשנות את, ה, את הלוגיקה לכן צריך לדעת לעקוף את הדברים האלה בזהירות אלה דברים שאנחנו בפרקטיקה נוהגים לעשות. כל רעיון שנכנס לתת-מודע, הוא שועה שם עד שהוא נהפך להיות אורגני. זאת אומרת, חלק מ. לכן ברפואי הדורות אנחנו יכולים להחדיר סוגסטיות, הצעות חיוביות לתוך התת-מודע, ומנסים לשנות אותו עד שנוכל בעצם אה, להביא איתו לתהליך ריפוי. למשל, אם אדם... חושב לעצמו, כל מה שאני עושה בחיים הוא לא שווה, או כל מה שאני עושה בחיים נכשל. זה נקרא אמונה מגבילה. צריך לדעת איך, איך, איך לסתור אותה. ואז uh, אתה אומר, אכן, כל מה שאתה עושה בחיים הוא, הוא לא מצליח. אז איך הצלחת שם ושם ושם ושם? אז פתאום אדם קולט, וואלה, זה לא שכל מה שאני עושה בחיים לא מצליח. יש דברים שהם מצליחים, אבל... המשאב של להצליח הוא קיים, כי הצלחתי פה ופה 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 ופה. אז uh, הנה, אני רואה שאתה... כן, מצליח לפעמים, נכון? נכון. ומה הסוד? למה הצלחת פה ופה לא הצלחת? האדם מנסה להבין מה היה הלך רוח שלו בזמן שהוא הצליח, ומה הלך רוח שלו בזמן שהוא לא הצליח. כי אם הוא הולך לתוך איזושהי פעילות חסר ביטחון עצמי, חסר אהבה עצמית, אז יכול להיות שבהחלט הוא ייכשל, כי הוא, הוא נוטה להיכשל במצב הזה. לעומת yeah. yeah. אותי, אם האדם ילך עם ביטחון עצמי, עם הערכה עצמית, הרבה יותר סיכוי שהוא יצליח את הדברים. ולכן באמת האדם צריך לעבוד, כמו שרבי נחמן אומר, שבסופו של דבר בתוך האדם צריך שיהיה בו איזו נקודה שמינית שבשמינית, שבו הוא מעריך את עצמו ומבין. מה שנקרא גאוות יחידה, כי כאשר האדם שוקע בתוך בוץ והחיים זה ביצה אחת גדולה, כמו שאומר הזוהר, איפושה פושה דה דהי עלמא. כשאדם שוקע בתוך בוץ, הוא חייב שני דברים כדי לצאת מהבוץ. אחד, הוא צריך איזה משען כף רגל שיוכל חל... לדרוך עליו ולצאת החוצה. הוא צריך יד מבחוץ שתעזור לו. היד זה מדריך, זה רב, זה מישהו שיכול לסמוך עליו שיעזור לך לצאת. מה, מהביצה. ומה זה הנקודה שאנחנו יכול עליה? זה הערכה עצמית של האדם. זה, ה, זה ה, הנקודה שבו הוא מאמין שהוא הוא שווה משהו. כי אם הוא מרגיש שהוא לא שווה שום דבר, זאת אומרת אין לו על מה לדרוך בביצה הזו, הסוף הוא שהוא ישקע. החדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריבן. כן? בתוך השברים של העולמות הוכנסו ניצוצות קדושה על מנת לקיים אותם. הניצוצות האלה בעצם הם נבררים במשך ששת אלפים שנה ועלמא, וכאשר אנחנו אה, חוזרים אחורה, בדמיון, ברגרסיה, אנחנו חוזרים לזמן של אירוע מכונן, האירוע בדרך כלל נשאר בתת מודע, כטראומה. מה זה טראומה? כמו תוכנה מקולקלת שגרמה אחר כך בעיות אצל המטופל הזה. ואם חוזרים לאותו האירוע ומסגרים אותו מחדש ומוציאים את הזעם המודחק שיש שם, או הופכים את האירוע הזה לניסיון חיים שיעזור לאדם בעתיד שלו, פירוש הדברים הוא לקחת את ניצוצות הקדושה שיש שם, כשנפלו לקליפה, כי טראומה זה סוג של קליפה, ולבנות מזה חומה מתוקנת. עיקר הטראומה זה שאשר מתחדשת, יש מושג שנקרא פריז, כפייה. כאשר אדם עובר איזה אירוע קשה, כולם לא מספרים שאחרי פיגוע, בחצי דקה שאחרי הפיצוץ, יש שקט. כל דממה דקה. בשקט הזה יש פריז, כאילו האדם כופה, האדם כל כך נבעל, כל כך נבעט ממה שקרה שפשוט הכל כופה, באותו רגע יש בחינה של מה קורה איתי, ואז מתחיל הרעש, מתחיל הרעש הגדול. אז כאשר האדם עבר איזשהו טראומה, בטוח שהיה שם פריז למספר שניות, שיתוק, קיפאון, סוד הקרח הנורא אנחנו קוראים לו. שצריך להפשיר אותו, ואז נוצרת תוכנה מקולקלת, כשתוקט את האדם גם בו. בהווה שלו. את התוכנה הזו צריך לדעת איך לנטרל או להפוך אותה לתוכנה חיובית. מזור הקדוש מבואר בהרחבה בהרבה מקומות, שכל תיקון הוא דורש מה שנקרא התערותא דלתתא, שתגרום להתערותא דלתא, במינים אחרות. אחרי שהחבר הכנסת ברוך הוא ברא את, ה, את האדם, החבר הכנסת ברוך הוא כבר לא פועל בעולם בצורה של היטרותא דלעילא בלבד, אלא הוא שם את האדם כדי שהאדם יהיה המצת שיפעיל את כל, ה, את כל הבריאה הזו. אז כאשר, כאשר אדם יש לו טראומה, ואדם עצמו מחכה עכשיו שירד אליו אור מהשמיים ויתקה אותו, זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה, כל אחד יודע. מי שיש לו טראומה ולא... ניסה לטפל בה, אז זה, זה נשאר שם, אף אחד לא יוציא לך את, את הדבר הזה אה, אה, משם. כן? אז יוצא מהדברים האלה, שה... מה זה איטרותא דלתתא? כל פרצוף כביכול, מי, מי, מי העולם הזה התחתון, דרך כל הפרצופים עד שורש השפע העליון, הוא לוקח מהפרצוף מתחתיו ומעלה לפרצוף שמעליו, יש פה איזשהו תהליך של העלאה. ששפע מתתה לאלה, כן? ככה מעלים את, ה, את המידע מהעבר, כן? עד שמגיע אל, אל המודע, נזכר בדבר הזה, ובכוח הזה בעצם מעלים את ברורי ההווה, גם כן העתיד, כדי שאם האדם יגיע אי פעם לאירוע דומה, מה שאנחנו קוראים... שמץ מיני הוא לא יטעה עוד פעם ולא יהיה כמו שנקרא ככלב אשב על קיו אז על מנת בדרך כלל מה שאנחנו רוצים לגלות לפעמים לפעמים, מגיע אדם עם איזה דיכאון ובדיכאון הזה בוא נאמר מתחיל שאבא שלו נפטר או הוא סולח מהעבודה, או קרה משהו מעין זה ואז אה, הוא נכנס לזה דיכאון, ואתה בא ואתה אומר לו, למה אתה בדיכאון? כן, כבוד הרגיל, נפטר לי הסבא, והותרתי מהעבודה. אוקיי, ואז מה, מה, מה זה עשה לך? מה אתה מרגיש? אני מרגיש איזה כאב בלב, או כאב בגרון, חונק אותי. או, אני מאפיין את הכאב הזה. איך בדיוק הכאב הזה מרגיש? נאמר שהוא מרגיש מועקה שהיא מבפנים דוחפת החוצה, היא בצבע שחור, היא מרגישה כמו זפת, חוסמת לי את האוויר, מאפיינים. אתה אומר, אדם, מה, איך אתה מרגיש את זה, הוא, לאט לאט בהתחלה הוא לא מאמין שהוא יודע להגיד לך את זה, אבל לאט לאט הוא מתחיל לומר, וואלה, הוא אפיין את הכאב הזה, את הכאב הרגשי הזה, ממש בצורה, בצורה טובה. ואז אני שואל אותו, תגיד לי, לא רואה <עוד> את העיניים. ותנסה להיזכר עכשיו, מתי הפעם הראשונה שהרגשת משהו דומה פה? הרבה פעמים הוא לוקח אותך לגיל ארבע, שפה הוא ראה פעם הראשונה את אבא שלו צועק על אימא שלו, והרגיש את החוסר אונים, והרגיש... והוא יודע להגיד לך בדיוק מה הרגיש אז בגיל ארבע. אוקיי. אז עכשיו אנחנו מבינים שמשהו קרה שם בגיל ארבע שמזין את המערכת. רגע, אז איך זה קשור לדיכאון הזה פה עכשיו? וואלה, אני חושב על זה באמת אותו חוסר אונים שהיה לי אז, הוא פה ופה. זאת אומרת, האירוע המכונן הראשון הוא לא האירוע שגרם לו את הדיכאון עכשיו בגיל חמישים, שישים. אלא אירוע שקרה בכלל בגיל ארבע. לפעמים אפילו עוד יותר אחורה. זאת אומרת, הצורך הזה למצוא את האירוע הראשון, נותנים את מודע ללכת אחורה בהדרגה עד שהוא מגיע לנקודה האחרונה שאחריה הוא כבר לא רואה כלום. ובדרך כלל יש קשר בין אירוע לאירוע. המטפל הטוב יודע לחבר את ההקשרים. שבו האירועים בעצם פועלו, אז זה, זה, זה מאוד מעניין, זה, זה יוצא פה שבעצם אה, הסיבה שנדמה לך שאתה בדיכאון או בחרדה או, או בהתרגשות היא לא בגלל אה, האירוע הספציפי הזה, אלא צריך להבין שכל האירועים שלנו הם נאגרים בצורה של קומפאונדינג, כאילו אחד על שני, אחד על שני, אחד על שני, אחד על שני, ואז יש כמות שזהו. עד כאן, המוח לא יכול לסבול, הוא שולח את זה לאיבר מטרה ואז נהיה מחלה או מחלה רגשית אבל האירוע הזה של למעלה הוא לא זה שגרם לכל הבלאגן אלא כל המשקל הזה צריך לדעת שהרבה פעמים אנחנו מתנהגים בכלל בלי פרופורציה, קורה משהו קטן, והתגובה היא חרדתית או, או דיכאונית בצורה... היום מה, אתה מנסה להגיד, מה, בגלל זה זה קרה? לא, זה לא בגלל זה קרה. בגלל כל, ה, כל המערכת של התת מודע עכשיו צועקת, הצילו. אז אנחנו צריכים בעצם לדעת לתקן את הדברים האלה. אחרי שהגענו מהחלק הראשון עד למעלה. אז מה קורה בעצם בעולמות? בעולמות מבררים ברורים, זה הולך מאחד לאחד, מאחד לאחד, שמגיע לאבסקדח, שורש השפע העליון, ואז יורד מתוקן למטה. אותו דבר זה גם פה. הגעת לאירוע המכונן הראשון, אתה רואה את כל מיני אירועים בחיים, איך האין אונים הזה, או ה... אני יודע מה, החרדה הזו, או הפחד הזה, או ה... כל מיני, זה בא במגירות של רגשות, איך זה הלך, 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 הלך. ואז אתה יכול, אחרי שהבנת את הדברים האלה, להתחיל למסגר מחדש את האירועים האלה. היי, אתה כבר לא בן ארבע, עבר הרבה מים בירקון, האירוע הזה, אתה הסתכלת עליו בעיניים של ילד בן ארבע. בוא נוריד לשם עכשיו, לתוך האירוע הזה, אותך, ממקום מוצלח שלך, שנסתכל על האירוע שמה, יחד עם הילד הזה שחווה את האירוע, ותראה שזה לא כל כך נורא. אתה יודע מה? אפילו תראה שדברים טובים יצאו לך מזה. וככה אנחנו ממסגרים מחדש את האירוע. יכולים עוד אירוע ועוד אירוע ועוד אירוע, כמה שאנחנו מספיקים בטיפול, ואז האדם פתאום מסתכל על העבר שלו. והזיכרונות הם משתנים, כי עד עכשיו הזיכרון הזה היה עם הלך רוח מאוד מאוד שלילי, וכשמסגרת את האירוע מחדש, הלך, הקטע, הלך רוח שלי משתנה, זה הלך רוח חיובי, שמשהו טוב יצא מהדבר הזה, שאפשר, ההלך, יש ניסיון, אני לא אתן לילדים שלי לעבור מה שאני עברתי, ועוד ועוד, כל הדברים האלה בהחלט יכולים להיכנס בחשבון. אז כל פרצוף עליון נותן שפע מוחין לפרצוף תחתון, והשפע הזה בסופו של דבר מגיע, אני חושב שזה נקרא רומא מעלות, כמו שמחברים שני צינורות, סוף הצינור הראשון יתחבר לראש הצינור השני, כך בדרך דומה, נתינת מוחין היא דרך המדרגה התחתונה של הפרצוף העליון למדרגה העליונה של הפרצוף התחתון, ממדרגה למדרגה. לא ניכנס יותר מדי לפירוטים, אבל כל הדברים האלה, אנחנו מבינים שבעצם החלק התחתון של ה... של הפרצוף נקרא נצח עוד יסוד, זה נקרא לבושים וזה הלבושים שבהם האדם פועל, זאת אומרת אנחנו לא עובדים בעצמות של הנשמה משום שהיא תורה, אנחנו אומרים אלוהי נשמה שאתה תביא תורה היא אתה בראתה אתה יצרתה אלא אנחנו עובדים במדרגה של הלבושים, הלבושים זה מחשבה דיבור ומעשה, תבינו המחשבה דיבור ומעשה זה לא אתם זה לא האני שלהם, זה הלבושים של האדם. מעבר לזה, יש משהו פנימי, שזה הנשמה, זה הצופה. זה משהו שבעצם מפקח על כל המערכת. מחשבות אפשר לשנות, דיבורים אפשר לשנות, מעשים בוודאי שאפשר לשנות. מי שאומר לך, אני לא יכול לשנות מחשבה, אנשים למשל OCD, יש להם כפייתיות, גם שם אפשר לשנות. <muchess> כי כמו שבאתי לפה לדרוש, אז החלטתי איזה מעיל אני אלבש, אני יכול גם כן להחליט איזה מחשבה אני אחשוב. כן, זה קשה לשנות מחשבה, יש איזה תרגולים ועניינים, בן אדם צריך להפוך את זה לעניין חשוב בחיים שלו. סתם דוגמה, עבודה שהם יכולים לעשות בבית. אדם יבחן את אדם, אדם, המחשבות שלו, שבא לו מחשבה רעה, ישתדל לא לקיים אותה. אה, oh, אני שונא את השכן שלי. אפשר לשנות את זה כמה אני אוהב את אה, ילדיי. בהתחלה זה נראה מגוחך, אבל אם תתעקש לשנות כל מחשבה שתידית שבראשך למחשבה חיובית, בהתחלה יהיה מלא, מלא עבודה. לאט לאט זה יפחת, זה יפחת, זה יפחת, עד שאדם מרגיל את עצמו לחשוב חיובי. כמה זה קשה לא לדבר לשון הרע, יש אנשים שמצליחים. לא הרבה, אבל מניחים. למה? כי הם מתעקשים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, מהירים עוד פעם ועוד פעם, ועוד פעם עד שהם מתביישים בעצמם לעשות את זה, ולאט לאט מגיעים למצב שבו הם שומרים. יש אירועים קטסטרופליים בחיים של עם שמשפיעים על הפרטים גם שלוש וארבע דורות אחרי זה. תחשבו על, על השואה. תחשבו על חטיפת ילדי תימן, תחשבו על, אני יודע, מה שקורה עכשיו, בפועל, אנחנו נמצאים בחתיכת היסטוריה. כל מה שקורה עכשיו, יהיה לו השפעות ארוכות טווח בעתיד. בנים אחרות, ה ה אירועים שקורים בדור עצמו יכולים ליצור לאדם, אם למשל יש ניצחון במלחמה, אז כפרט בתוך העם הזה אתה מרגיש אופוריה. יש הפסד, יש מוות, אתה בתור, בתור אה, פרט מהעם אתה מרגיש נרדף, אתה מרגיש נבגד, אתה מרגיש פחד קיומי. כל הדברים האלה... יצטרכו להתמודד איתם, עם כל הפשדות שעשו פה, וכמובן אבל גם הגבורה העילאית שגילו האנשים פה. כל זה יעבור איתנו. זה היה נכסי צאן וברזל של העם הזה. הלא מודע זה החוכמה של הגוף השורשית שהתינוק נולד איתה. כלומר, עברנו כבר על המודע ועל התת מודע, ועכשיו אנחנו נמצאים בחלק הבא שנקרא לא מודע. וזה אחראי על כל מערכת העצבים האוטונומית, שתומכת בפעילות תקינה של תהליכים חיוניים, בסיסיים, והיא אחראית על אביסות של פעולות שאינן מכוונות באופן מודע. כלומר, פעולות שלא נתונות לשליטת התודעה, ושיכולת גם שהאדם ישן, תארו לכם שהאדם ישן, הוא לא יודע איך לנשום. סליפ-אפ נהיה של חצי שעה וזהו, הלך עליו. הוא אדם מחוסר הכרה. הלב ממשיך לדפוק. הפרשת הזיעה והרוק ממשיכים. המערכת העצבים האוטונומית היא לא תלויה בתהליכי חשיבה מודעים. אוי ואבוי אם הייתה תלויה בתהליכי חשיבה. האוטונומיה שלה היא לגמרי. <coughs> <coughs> המערכת העצבים האוטונומית של האדם היא מתמודדת עם הצרכים ההישר... ההישרדותיים של האדם שזה תחזוקת הגוף והתמודדות עם איום חיצוני מה זה כל לא... הזמן ממשיך זה לא מפסיק בלא מודע יש את הרפלקסים, יש את האינסטינקטים, את מנגנון החיסון שלנו, את התנועה האוטומטית של הגוף לעבר עונג, בריחה מכאב, כל הזיכרונות שיש מחיים מגלגולים קודמים, כל הזיכרונות החשובים שיש בעץ הדורות שלנו, וצריך להסביר שהשינוי של הלא מודע על ידי המודע הוא קשה מאוד, זה כבר נוגע במה שנקרא מחשבת הבריאה, בצד ההישרדותי שבו. זאת אומרת, אם הייתי יכול באופן מודע לעצור עצמי את הנשימה ועל ידי זה לגרום נזק, אז זה היה פוגע בהישרדות שלי. יש אבל אנשים שמתאמנים על זה שנים, יוגים למיניהם, שיכולים לקחת רעל, לבלוע אותו ולהוציא אותו שלם. טוב, אנחנו יהודים שואלים את עצמנו, נו, שוין, אז מה יוצא לך מזה? מה... כמה אתה מתקרב יותר לקדוש ברוך הוא ביכולת הזו? אז אנחנו באמת, במשך השנים, יהודים לא תרגלו את הדברים האלה, כי זה לא עניין. לא שלא היה אה, ידע על, על הדברים האלה. תקופתו של אברהם אבינו הייתה, הייתה, היה ידע על כל הכוהנים האלה, בסוף זה נזנח, כי גם בגלל הגלות, וגם בגלל שנו, זה לא אפקטיבי, אין מה לעשות עם זה. האפקטיביות של האדם היהודי זה לראות את, ה את הבורא בבריאה. זה לראות את הכוח הפועל שבנפעל. זה להתקרב מה שיותר הקדוש ברוך הוא. עכשיו, כל העניינים הגופניים האלה, זה לא, לא נותן לאדם כלום. כן, טוב שגוף בריא, נפש בריאה בגוף בריא. אז לצורך זה, גם הרמב״ם אומר שיש עניין, אבל מעבר לזה, אין, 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 אין שום עניין. ולכן, בתוך המהלך הזה, אנחנו עכשיו מגיעים למה שנקרא העל מודע של האדם. האל מודע של האדם בעצם הוא מקבל מסרים מלמעלה. יש פה את המקום שמוחו של התינוק רופס, עדיין נשאר איזשהו פתח כלשהו, בפתח כלשהו יש כל הזמן מסרים שבאים מלמעלה. אינטואיציה. אבל האינטואיציה הזו יכולה להגיע ברמות דבוהות עד רוח הקודש ונבואה. האל מודע זה פרצוף העתיק, זה העל מודע שבאדם. כמו שאומר בעל התניא. פירוש עתיק יומין הינו בחינת המתנשא מימות עולם, כי עתיק מלשון המעתיק ערים, כלומר, שנעתק ומרומם מבחינת ימות עולם. הוסיף מקום אחר, ובחינה זאת היא הנקראת קדמונו של עולם, שאינו בגדר עלמין, שהוא מובדל ומרומם. דהיינו, העל מודע שלנו הוא מובדל מכל המודעות. הוא פועל בכללים שקשורים למשפיע ולא למושפע. פרצוף עתיק בקבלה זה החיות הפנימית של כל העולמות. אומנם פעולתו בעולמות אינה נרגשת כלל, אותו דבר הפרצוף, הבחינה של העל מודע זה החיבור שלנו לבורא עולם, וזה באמת החיות הפנימית של האדם. וכמו שהעתיק הוא רק הצופה אל העולמות, כך, מה שנקרא, הצופה הוא מביט עד סוף כל הדורות, כך גם בנפשו של האדם. אלמודה זה התסריט שבורא עולם מכוון את האדם אל התכלית שלו בסוד אל נור העלילה. וזהו המקום שמזמן לאדם את האירועים שאדם יכול לתקן. או להיכשר. זאת אומרת, כל ניסיון שיש לאדם, הוא בא עם מזוודה. חייב לבוא עם מזוודה, יש בו הזדמנות. גם כשהדבר נראה רע, וחרף חדה מונח על הצווארו של האדם, קיימת שם הזדמנות. נכון? לא, לא תמיד הסיכוי הוא גדול להשיג את ההזדמנות הזו, אבל חייב שתהיה קיימת הזדמנות. לא יבוא שום אירוע בעולם שלא בא איתו איזו הזדמנות. לכן נקודת העלמודה היא נקודת הידיעה, מבחינת הכל צפוי. רוצה לומר ששם נמצאת תכלית ביאת האדם אל העולם הזה, וכל האירועים שיהיו לו מכוונות, מכוונים, בדיחה, לאפשרות בחירה לקידום תכליתו. לכן, הבחירה במודע היא, רגע, אני מממש את התכלית שלי, או אני ממשיך במסע הקלקולים והגלגולים? האם אני... מאפשר לעצמי להבין את התכלית שלי, ליישר את המעשים שלי במודע, כרצון העל מודע שלי, שהעל מודע זה ניצוץ בורא שבנברא, הלא מודע זה המידע שמגיע מדורות קודמים, מגלגולי נשמתו של שתחליטם, ידע שיביא לשרידות והמשכיות שאחראי על פעולת תקינה של איברי האדם הפנימיים והחיצוניים, אפילו שישן ושלא מגיש שלל, כן? ולעומת זאת, התת-מודע, זה כל הזיכרונות שקורה לאדם מרגע היווצרותו, גם אלה שהוא לא ממוקד בהם, ויש את המודע שזה עניין אה, המיקוד שהאדם צריך להתמקד כדי להשיג ולהתקדם בחיים שלו. כל התוכנית האלוהית היא בנויה ל-6,000 שנה, 6,000 שנות התיקון, 6,000 שנה, אבי עלמא. הוא אומר כל מה שנעשה ויעשה, נקבע במה שנקרא פרצוף אדם קדמון, כך גם בנפשו של האדם. העל מודע מכיל את כל מה שעבר, כל מה שעתיד לעבור האדם, שם נמצא כל אפשרות הניסיון שלו, הן בגלגול הזה ואין בגלגולים הקודמים. ולכן, לאחר מעשה, לאחר שקורה משהו, גם שקורה משהו שלא נתפס כטוב, אגב, אין דבר לא טוב. אין, כתוב, אין רע יורד מן השמיים. לפעמים זה נראה רע עכשיו, ואחר כך זה יובן שזה טוב, אבל בסופו של דבר, כל דבר רחמנה, אביד, והאם יש משהו שלא עבד רחמנה? אז אחרי שמשהו כבר קרה, צריך להגיע לתובנה. זה הרצון השם. מה שזה רצון השם, אתה חי את ה"הנני" שלך. ה"נני". אני פה, אני מוכן לקבל, ריבונו שלם, את כל מה שנעשה איתי, כי ממילא החיים שלי פה בעולם הזה הם קצרים והם זמניים והם ארעים, אז יותר מזה אני לא יכול לעשות, ולכן, כיוון שהכל נקבע מראש בדרגת האל-מודע, כשזה קרה, אז קרה. אבל לפני שזה קרה... יש את נקודת הבחירה, האם ללכת לכיוון התכלית או להתרחק, אבל גם אם אתה מתרחק, זה על מנת להתקרב בסיבוב הבא. בסופו של דבר, גם כל ההתרחקויות שלנו, אתה תגיע לקדוש ברוך הוא מהצד השני. אחרי כל כישלון, יש חישוב מסלול מחדש. לכן כל המאורעות שעוברים על האדם, הם על מנת להביא אותו לתיקונו. בדרך הטובה ביותר, על פי השורש של הנשמה שלו. בעצם סיכמנו פה, בתוך, ה, בתוך הדברים האלה, את ה, אה, כל, חלקי, כל חלקי המודעות, מודע, תת-מודע, לא מודע ועל מודע, ארבע חלקים. וכשדברים עכשיו אה, עוברים מהתת-מודע או מהחושים אל המודע, הם חייבים לעבור סינון. הסינון שלהם נקרא השמטה, הכללה ועיוות. תהליכים שעוברים ביחד בו זמנית, אני מסביר את הדברים האלה, השמטה, המודע מתמקד במה שהוא צריך, הוא מתעלם מפרטים מיותרים, כי אם עכשיו היית במודע שלך עם כל כך הרבה פרטים מיותרים, ולא, לא, לא, לא היית יוצא מזה, הכל היה... ככה אתה מתמקד רק במה שצריך, בן אדם מאוד מאוד ממוקד אפילו לא שם לב מה קורה סביבו. איך יש בגמרא סיפור שאחד למד גמרא ושם את היד מתחת ל לרגל והתנדנד תוך כדי הלימוד, והיה שם מסמר והוא, והוא נפצע וירד ואפילו לא שם לב. אבל שם איזה גוי אחד מסתכל ואומר, אמא פזיזה! נקדים, נקדים, שיקדמתם את האוזניים שלכם לפה שלכם. סליחה, שהקדמתם את הפה שלכם לאוזניים שלכם. מה אתה עושה? אתה... אתה... הוא לא הוא מסכן, לא היה בתוך, בתוך הסוגיה, בכלל לא שם לב מה קורה מסביב. אז זה יש השמטה, המודע, הוא לא רוצה את כל הפרטים המיותרים, הוא, הוא שם אותם בצד, והוא, ואלה נכנס לתת מודע. הוא קורא את הכל, וכאשר נשים לב למשהו חדש, נבין שהוא היה בשטח כל הזמן, רק לא שמנו לב אליו. השמטה זה אי שימת הלב. ויש הכללה, המודע ייקח את הידע שנקלט וישתמש במידע ישן, זמין, אשר כבר היה בזיכרון, ויעשה השוואות. לדוגמה, אם הוא ראה פעם כיסא גבוה, וכיסא נמוך, הוא מבין ששניהם כיסאות. אז הוא מכליל את הדברים האלה, ככה יכול להיזכר כל דבר שמיועד לישיבה, זה כיסא. אז זו הכללה. וככה הוא לא צריך לזכור הרבה, כי הוא מכליל. יש עשר כיסאות בחדר, כל אחד בצורה אחרת, כולם כיסאות. אחר כך יש עיוות, זה שיבוש מכוון של מה שהחושים שלנו קלטו על מנת לחוות אותו באופן שמתאים לתפיסת העולם שלנו. יכול להיות שזה לא מתאים לתפיסת העולם שלנו, אנחנו אפילו לא נשים לב לזה, לא קיים לנו. ברמה הפרקטית של היום-יום, אנחנו קופצים למסקנות לגבי מה יקרה בעתיד. או מה אדם אחר חושב בשינוי מתפיסת העולם שלנו, מה הוא היה חושב. ילד אחד יראה כלב, וידמה לו שזו החיה הכי מעניינת בעולם, ורוצה שיהיה לו כלב, וידמה את הכלב, ידמה שלא חיה היא הכי מסוכנת בעולם, הוא יפחד להתקרב אליה. ככה, עשרה אנשים יבואו ברחוב, ויש שם איזשהו אירוע, כל אחד יתפוס את האירוע בצורה אחרת. אגב, זה קצת היופי ש... שיש בעולם הזה, כן? שיש בו קצת אה, אה, גיוון. אז אה, התת-מודע שלנו עסוק באסיפת מידע גם כשאנחנו ישנים, וגם כשאנחנו ערים, וגם כשאנחנו מורדמים. כמות המידע שהתת-מודע אוסף זה עצום לעומת מה שעולה למודע, מה שעולה לאמונות, לתפיסות שלנו. כי הם, האמונות והתפיסות, יש להם השפעה עצומה לדרך שבה מתנהלת המציאות של החיים שלנו. החידוש הגדול הוא, זה באמת חידוש גדול, שלקח לאנושות הרבה שנים להגיע אליו, שהתודעה משפיעה על תהליכים פיזיולוגיים בגוף, אפילו ברמה של שינוי של די.אן.איי, במסלולים הכימריים ובהורמוני הריח שבמוח. תחושה פנימית ממושכת, שלילית, כן? תיצור שינויים ברמה הכימית הביולוגית בגוף ותיצור השתקפות המציאות החיצונית. באותו מידה, אדם שחי באופוריה, בשמחה, גם הוא ישנה לטובה את השתקפות המציאות החיצונית. כאשר אנחנו מתמקדים בדבר מסוים בצורה מודעת, התת מודע שלנו ממשיך למשוך עצום את תשומת ליבנו ולעורר את המודעות שלנו לאותו דבר שאנחנו חשבנו אז זה נקרא תשומת לב סלקטיבית. והמגנון שמפעיל אותו במוח נקרא RAS, רטיקולר Activation System. מתוך 10 עד 40 מיליארד של פרטים של אינפורמציה שהתת מודע שלנו קולט מהסביבה בשנייה אחת, רק 7 עד 15 ביטים של אינפורמציה מגיעים למוח המודע שלנו. זאת אומרת, אנחנו אומרים מודע, תת מודע, המודע הוא צ'ופצ'יק לעומת התת מודע שזה כמו ים גדול. וכל זה בהתאם למה? בהתאם למה שאנחנו ממוקדים בו. המערכת הזו משמשת כמסננת, כמו שוער שמחליט איזה פרטים יעמוד המודעות שלנו. לדוגמה, לא אדם מחליט עכשיו לקנות מרצדס לבנה. לפתע הוא שם לב שבכביש יש מלא מרצדסים לבנים. מה זה, אני החלטתי לקנות וכולם קונו? לא, <laughs> זה לא ככה. הסיכוי שכל כך הרבה אנשים החליטו להעתיק ממנו הוא קלוש. האמת היא שבדיוק אותם פרטי אינפורמציה היו שם גם קודם. פשוט כאשר הוא קנה את המכונית, הוא התחיל לשים לב לדברים האלה, והוא שם לב שיש מלא כאלה בשוק. עד אז הוא לא שם לב לזה. אדם שקוע בשיחה, הוא עסוק בעבודה, פתאום הוא קולט שהשם שלו מוזכר בשיחה בקצה השני של החדר. אדם ישן, קוראים בשם שלו, פתאום הוא, הוא מתעורר במהירות, התת-מודע מקשיב. הוא מעביר את כל הפרטים של מה שהוא שומע אל עצמו, אל הים שלו, אבל הרבה פעמים הוא יעביר את זה למודע, להכרה, למודעות, שזה רלוונטי. מי קובע את הרלוונטיות כדי שהתת מודע יעביר למודע? זה נקרא מיקוד. המיקוד זה האור הפנימי של האדם. אנחנו מדברים על בחינת המודעות של האדם, אנחנו מחלקים אותה לשלושה חלקים בסוד צלם. צדיק זה מיקוד של האדם מבחינת המודע שלו. דהיינו, מה אני צריך על מנת לשרוד בסביבה? הקשר שלי לעולם החיצוני. ל׳ ומ׳ נחשבים עקיפים בערך האדם, מבחינת התת-מודעה שלו, אולם עדיין קשורים לאותו נושא. לדוגמה, כאשר האדם מקבל תוכנה מסוימת, הוא מקבל מידע מהתת-מודעה שלו, מבחינה של מוחים חדשים, אותו תבונה, אותו תובנה, תהיה ספציפית לאותו מקרה או אותו אירוע. אבל בו זמנית, התת מודע שלו שולח מידע שישמש את האדם לאותה סוגיה. הדבר יכול לבוא לזה ביטוי כאשר האדם לומד נושא מסוים. תחילה הוא רוכש את הידע הבסיסי, וזה נקרא הצדיק של הצלם, אולם לאחר עיון והעמקה בסוגיה, הוא יוכל לזכות למקיפים. רעיונות, תובנות אחרים, שישלימו לו את הידע הבסיסי שהוא רכש, השוואות לכל מיני דברים אחרים. התובעות החלשות האלה נקראים ל' ומ' של צלם, שיחשוב על התובעות האלה, חלק מהל' מ' יהפוך להיות uh, צדיק. אם כן, בזה פחות או יותר סיכמנו, בקצרה כמובן, את כל העבודה של המודעות שלנו, ואי רצון שהמודעות שלנו בזמן הקרוב תתמקד בביאת משיח צדקנו. ובתיקון העולמי שיעשה במרב ימינו, אמן ואמן.